ערב טוב לך, תודה שבאת אלינו. בואו נתחיל ישר, את הבאת לנו סרטון נדיר, שמראה איך מחלצים אישה יהודייה. כן. איפה? מאזור שכם. מאזור שכם. את יודעת מה? בואו נראה את הסרט, כדאי לכם. זה דבר שהוא מדהים, וצריך להגיד כל הכבוד לענת גופשטיין וחבריה על מה שהם עושים. ארגון להבה, כמובן. בואו תראו את הדבר הזה שהוא כרוך בהצלת נפשות, עם תיעוד נדיר ויוצא דופן, שאנחנו מפרסמים פה בפעם הראשונה. בבקשה. מבקש, מתחנן עזרה, יש מישהי שרוצה לצאת עכשיו משכם, תעזרו לנו. בעצם מתארת שהיא כלואה שם בבית, בעלה לא נמצא, היא ניצלה איזושהי שעת כושר, ויחד איתה ילד קטן. אם אני שולח לך תוך כדי צילום מסך, צילום אוויר של המקום, את תזהי? את יכולה להראות מהחלון משהו או שזה מסובך? כי את בקומת קרקע. לא, זה לא, רגע, זה לא דרך עפר. עכשיו היא רוצה לצאת, יש לנו מיקום שלו, הוא רישת את כל הבית במצלמות, אין לה שום כסף עליה, ברגע שהוא מגיע, היא בעצם... יש פה כניסה לכפר, זה אירוע מורכב לאור יום, ואני מבין שאנחנו גם על זמן שאול. אנחנו לא יודעים, והיא לא יודעת מתי הבעל הערבי בעצם חוזר הביתה, ויכול להיות שכל רגע היא נעלמת לנו, ואנחנו לא יודעים מה קורה איתה, ומפספסים פה את ההזדמנות להציל אותה. היה לי חשש מאוד מאוד גדול, שזה ייגמר באסון. יש לי את המיקום ואת המפה, זה המרב שהצלחתי להשיג כרגע. היא בקומת קרקע. הבחורה נמצאת בשלב הזה בחרדה, ממש בתקפי חרדה, סיטואציה באמת סופר מלחיצה. יש לה איתה עוד ילד. אני יושבת עם פלאפון ביד, רואה את התמונות ככה של כולם, ואני בעצם ממוקדת בה, לנסות להרגיע אותה. את יהודייה, בסדר? בעם ישראל יש ערבות הדדית. שומעת אותי? בעם ישראל יש ערבות הדדית. זאת אומרת תמיד אנחנו עוזרים אחד לשני. יש יהודי בצרה, תמיד יהיה יהודי אחר שיעזור לו. כן, אני גדלתי גם בבית ספר דתי. גדלת בבית ספר דתי. מה את זוכרת? איזה תפילה ככה את זוכרת? זה אני. מודה אני, יאללה, הבוקר. נטלת ידיים? אז יאללה, בואי תת לי ידיים, תותי את כל הכתומה הזאתי. ומודה אני, יאללה. תאמיני לי, התפילה תיתן לך כוח. אנחנו מבינים שאנחנו נכנסים פה למרוץ נגד הזמן. מסתבר שאבא שלו, קצין בכיר ברשות הפלסטינית, אנחנו מבינים שאם הם יגיעו אליה לפני כוחות הצבא, היא יכולה להיחטף, להירצח, לחטוף את הילד, אנחנו יכולים להיות באירוע אחר לגמרי. בשלב הזה אני אפילו לא מבין כמה החשש הזה היה מוצדק. הערבי אומר שהוא מגיע הביתה. זה רגעים ממש של חרדה, תפילה, חשש מאוד מאוד גדול, באמת, אחד הרגעים אולי הכי מתוחים בחיים שלי. להוציא אוויר, להוציא. לא נשאר לך כלום חוץ מלהתפלל, שבאמת הכוחות יגיעו אליה, ייקחו אותה ויצאו. תסתכלי אליי, ממש, כמו שאת מנפחת בלב, יופי, עוד פעם. הוא כותב לי עוד דקה הוא שם. הוא אומר דקה. בשנייה שאת רואה אותם, תגידי לנו. זה רגע שאו אנחנו, או צה"ל, או הבעל והרשות הפלסטינית. הכוח הצבאי קולט שהוא עבר את הבית, עושה רוורס חזרה. וברגע הזה מתנתקת השיחה. אנחנו לא יודעים מה קורה. אולי איזה 10 דקות של
פחד, מתח, לחץ, חרדה. אתה יודע שאתה... באמת, אם לא נכנס לצבא לשם, היו מוציאים אותי בעבר. ירד המתח, אפשר לנשום. בעזרת השם. זה באמת רגעים שקשה לתאר. זה פשוט, אתה בהתרגשות, אתה מתחיל להבין מה עשית פה בשעות האחרונות. יש פה ממש 2 נפשות מישראל שפשוט ניצלו, ברוך השם, וברגע האחרון, ממש ברגע האחרון. אנחנו יוצאות, מתחבקות, כי אנחנו כבר מכירות, אמנם דרך הוידאו, אבל אנחנו מכירות. היו לנו רגעים מאוד מאוד מותחים ביחד. זה מדהים לראות את המסירות באמת של בנצי וענת. פשוט קוטעים את החופשה. אנחנו לוקחים את האישה ואת הילד למקום מבטחים באחד היישובים, והם מגיעים ואוספים אותם משם. מבחינתי האירוע הסתיים, מבחינתם הוא רק מתחיל. כאילו, פעם ראשונה בכל החיים שלי שיש מישהו שבאמת אכפת לו ממני. אני חייבת את החיים שלי, גם לענת וגם לבנצי, וגם לצבא. ולאל חנן שהוא לא עצר לרגע עד שבאמת נכנסו הכוחות. כי אם לא הם... ענת גופשטיין, ערב טוב לך. ערב טוב. מה ראינו פה בעצם? מה זה הדבר הזה? אנחנו רואים פה, אנחנו נמצאים בשנת... ואנחנו רואים מבצע של חסמבה? כן. מה זה? חסמבה זה קצת יותר. מה שאנחנו רואים, אישה מתקשרת ורוצה לצאת כאן ועכשיו משכם. ומנסים לאתר איפה היא נמצאת, מנסים לראות איפה היא, מה קורה. היא נמצאת בתוך בית והיא כלואה בתוך הבית, זאת אומרת, הבעל רישת את הבית במצלמות, ואנחנו מדברים איתה, ובתוך כדי מזמינים את הצבא, וצריך להתקשר למשטרה, והשוטרת התקשרה לבעל, הבעל שמע ובא, הגיע, ופתאום בא ואמר שהוא מגיע לבית, ואנחנו מבינים שזה ממש ממש לוחצים על הצבא, תיכנסו עכשיו, חייבים להציל אותה, כי זה או הצלחה או כישלון. כמה התופעה הזאת רחבה? כמה נשים יהודיות, כמה נערות יהודיות מגיעים לכפרים ולמחנות הפליטים שלא מרצונן, או שהן רוצות לצאת, או בכלל? כמה זה רחב? מגיעים אלפי בנות נכנסות. את עכשיו סתם אומרת. אני לא סתם אומרת. אלפי? אלפי בנות נכנסות, יוצאות, טול כרם, ג'נין, יריחו, נכנסות, יוצאות, לא תמיד הן יכולות לצאת. עכשיו, מדובר בנערות, הרבה פעמים קטינות, עם צו של בית משפט, שאמורות להיות במקום סגור, וזה מתחיל כשהן בנות 14-15, וזה נגמר כמו פה. אישה בכפר עם ילד שרוצה לצאת, ושם זה יכול... והיא בעצמה הצילה... ולפני שבוע... הבחורה הזאת הגיעה לדירת החירום שלנו ונתנו ועזרנו לה, ולפני שבוע היא הלכה וחילצה מישהי אחרת, גם חילוץ מטורף, ואתה אומר, איך זה עובר? היא אומרת, אני הייתי במצב של זה, של או חיים או מוות, אני יודעת. ואמרתי לה, שנייה, חכי, בואי נראה, בואי נבדוק. אמרתי, לא, אני הולכת. בתוך שנייה היא הייתה שם, והלכה. והוציאה. מדהים. וזה מדהים, וזה מדהים לראות איך... כל הכבוד לכם על העבודה שאתם עושים. כן, רונטל, רצית להגיד משהו? השורש צריך להיות, לנסות ולמנוע את זה.
בהסברה, בלימוד. אתה צודק. אתה צודק, אבל אסור לדבר על זה. ענת גופשטיין, תודה רבה לך. תודה רבה לך, אנחנו מודים לך. שיהיה לכם בהצלחה, כל הכבוד על העבודה החשובה שלכם. תודה. אנחנו נותנים פה במה